יואו, איך בא לי כדורסל? יסי. יואו, איך בא לי קובה? תחילי. סלק אחד מגרדים! בום! ושלושה סלקים קוצצים! בום! בצל סגולי את האבאוט וסלרי! אוי, וסלר בום, להפצצות, אני בא אליכם. שתי כפות. סוכרי. ועכשיו, אני מוסיף את הסלקים, מוסיף את הפטרוזיליה, ואני בעניינים. לימונים. בשר טחון של ביונד, כוסבריה. מלח בערת פפריקה. מטגן בצל, מוסיף את הביונד, אוי, זה נגיד דברים שצריך לחתוך בעריכה. למה לא עשיתי כך? סולת, מים, שמן, מלח, לש ביד אחת, מצלם ביד השנייה, הולך לסלון, מוזג לליל, איזה חיוך, כפרה עלייך. גיודית שמה בתוך הסולת, הופכת את זה לעיגולים, את הבשר. אמרתי בשר. הופכת את זה לעיגול, שם את זה בתבנית, כפול. כמות? מרק מיסו? ככה המציאו את המרק מיסו. שאלו, מרק מיסו? פשוט הוא לא לא ידע לדבר. כדי שהם לא יתפרקו, אתה מנער ככה את הסיר, טק טק טק, והם טובים. מוכן. איזה דבר, איך יודעים שזה טעים? איך יודעים? לפי מה? לפי הריקוד הזה. בגלל שגילגלתי, אני יודעת בדיוק איזה זה. יש לי מי... מודל. <laughs>